אפשר אולי לקבל משהו לשתות? לא. אבל גרוני קצת ניחה. אחר כך, אולי, מה יש לך לספר לי? האמת שלא, לא הרבה. ריחרחתי קצת בסביבה, בדקתי אם אפשר להפריד בין רני לתמרה. באמצעות נינט. כן, אבל כלום, נדה, גורנישט. הוא ותמרה זה כמו דבק אפוקסי. תזכיר לי למה זה כל כך חשוב לך שהם ייפרדו? הסברתי לך כבר. נהיה כבר מרמור כזה בלהקה על זה שהם נהיו זוג כוכבים פתאום. וואה, טובה, טובת לב, מה? הבנתי, את לא מאמינה לי. לא, אני קצת נהייתי סקפטית בזמן האחרון. אחרי שהאיש הכי שמחתי לב בחיים, חתר תחתיו פגעת באמוני. לא נכון, דובה ומרינה מהבור? רילקס, קרין. אני מדברת על ניקי, משרד שלי, מסתבר שחמש שנים הוא מצלם סלבים שלי ומוכר אותם לזבלונים. לא נכון, זה נורא. יואו. לילי, בבקשה, את יכולה להביא לי משהו לשתות? באמת, אני מיובשת כבר, אני... מים. מים, מיץ, מים, מים. קחי זה מהברס. וואלה, תודה. טוב. אני אמשיך להתקן אותך, כמובן. כן, תעשי את זה. כן, כן. ביי. ביי.